לפני שאני מתחיל, אני רוצה להראות לכם פה ציור שיכניס אותנו קצת לאווירה של כפל משמעות בחיים. בבקשה. כפל משמעות זה הדבר הכי מסוכן בחיים. חוקר שואל את הנחקר, למה רצחת את אשתך? ענה לו, בגלל אי הבנה הנובעת מכפל משמעות. אמר לו, הסבר, נמק. ענה לו, היה לי סיכום עם אשתי. היא עושה כניסה, ואני תולה אותה. בואו נהנה כולנו מהמודעה שהתפרסמה בלוח המודעות של בעל הבית. והחלטתי שאני מתחיל לעשות חידות היגיון קלות באנימציה בתוכנית הבוקר של ערוץ 2 אצל אברי גלעד. חידות קלות משעשעות, כל מי שמעיז לחשוב מצליח לפצח. אני אקריא לכם עכשיו חידה. הפתרון הולך על עשירון עליון. עשירון עליון זה איש עשיר, אבל זורקים אותו בצוהר, והוא אסיר קטן קומה. עשירון. שישן במיטה העליונה, בתא, הרי הוא עשירון עליון. קטנצ'י, תעשה קפה. בונה, זה מיליונר. טוב, בסדר. אז קטנצ'י, תעשה תה. בהמון ציורים של סלבדור דלי מסתתרת חידת כפל משמעות. לכיוון הזה פרופיל של גבר. זה האף שלו, זה השפם, זה הפה, זה הזקן, זו העין, זה קו השיער וזה קו המצח. לכיוון הזה גוף שלם של אישה. היא עומדת בפרופיל אליכם ומחזיקה דף נייר ביד. הנה היד שלי על היד שלה, אלה האצבעות שלה, זה המרפק, כתף, ראש, השיער מגולגל לה על האוזן, זה החזה שלה, אז לא היה פושה, פלחור נורמלי, זו החצאית, וזה בכלל וילון על חלון. צד אחד גבר, צד שני אישה. בואו נהנה יחד מחילופי אס-אמסים בין בת ואבא שלה. גם הוא לא עונה. אוקיי? לפני כמה שנים גרתי בניין, היה לי שכן עיוור. יום אחד דופק אצלי בדלת, פותח, אומר לי, אתה יכול להלוות לי 200 שקל? אמרתי לו, קח 200 שקל. אבל אני מכיר אותו, הוא אחרי שלקח לך כסף, לא רואה אותך. אמרתי, רגע, מתי אתה מחזיר לי? אמר לי, אל תדאג, עמי, פעם הבאה שאני רואה אותך, אני מחזיר לך. הלך הכסף.